ויני את שלמוס לשון, ברוכים הבאים לשיעור 15. רינה ודוד מסתכלים בלוח הזמנים של הרכבת. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? A las 6 de la mañana. Es muy temprano. El segundo tren sale a las 7. Se dice que es mejor. Tiene vagones nuevos y más cómodos. Este es mejor. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? Cerca de 1 hora. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. הקשיבו שנית. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? A las 6 de la mañana. Es muy temprano. El segundo tren sale a las 7. Se dice que es mejor. Tiene vagones nuevos y más cómodos. Este es mejor. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? Cerca de 1 hora. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. הקשיבו לשאלה של רינה ונסו לזהות כיצד היא אומרת באיזו שעה. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? אקה אורס. אקה אורס. אפשר לומר גם אקה אורה, אבל כאן רינה בוחרת בביטוי אקה אורס ברבים. את המילה טרן ייתכן שאתם מכירים משפות אחרות. אל טרן. מה הפירוש המילה? נכון, רכבת, אל טרן. רינה רוצה לדעת מתי הרכבת הראשונה יוצאת, אז היא אומרת אל פרימר טרן. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? אל פרימר טרן. פרימר ראשון. איך תאמרו האוטובוס הראשון? נחשו איך אומרים אוטובוס בלדינו. נכון, אל אוטובוס. אם כן, האוטובוס הראשון אל פרימר אוטובוס. אל פרימר אוטובוס. מהמשפט של רינה אנחנו מבינים שהיא שואלת מתי יוצאת הרכבת הראשונה מחיפה לתל אביב. מהי המילה שפירושה יוצאת? ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? סלה. הפועל סלה מתנהג כמו ביבה. ביביר. יו. ביבו. תו. ביבס. אל. Vive. Vosotros. Vivimos. Vosotros. Vivís. Ellos. Viven. ההבדל היחיד בין ביביר לסליר הוא שבפועל סליר כדי לומר אני יוצא או אני יוצאת מוסיפים ג לפני האו. אני יוצא סלגו ולא סלו. סלגו. כל השאר רגיל לגמרי. אם כך אני יוצא סלגו. תו סלס. אל סלה. מוזוטרוס סלימוס. ווזוטרוס סליש. איוס סלן. נשמע שוב את השאלה של רינה. ¿A qué horas sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? דוד עונה. A las 6 de la mañana. A las 6 de la mañana. דלה מניאנה. אני מניח שתוכלו לנחש את משמעותו של הביטוי הזה. מן הסתם הרכבת הראשונה איננה יוצאת בשעות הערב. מתי אם כן יוצאת הרכבת הראשונה מחיפה לתל אביב? A las 6 de la mañana. נכון, ב-6 בבוקר. על פי תשובתה, רינה רוצה לעלות על הרכבת הזאת? מדוע? Es muy temprano. Es muy temprano. לא, היא איננה רוצה. הרכבת יוצאת לדעתה מוקדם מדי. דוד נחלץ לעזרתה. הוא מציע לה לעלות על הרכבת השנייה.
הקשיבו ואמרו מתי יוצאת הרכבת השנייה. El segundo tren sale a las 7. El segundo tren sale a las 7. באיזו מילה השתמש דוד כדי לומר השנייה? segundo, el segundo tren. el primer tren, el segundo tren. זכרו שהמילה טרן בלדינו היא מילה ממין זכר. el primer אוטובוס, האוטובוס הראשון. איך תאמרו האוטובוס השני? נכון, el segundo אוטובוס. דוד ממשיך, הוא השתמש בביטוי סדיזה, אומרים ש, סדיזה. הוא גם השתמש במילה מיז'ור, שפירושה טוב יותר. מיז'ור, סדיזה, אומרים ש, מיז'ור, טוב יותר. הקשיבו ונסו להבין מה אומרים על הרכבת השנייה. Se dice que es mejor. Se dice que es mejor. נכון, אומרים שהיא טובה יותר. דוד מפרט מדוע הרכבת השנייה טובה מהראשונה. הוא השתמש במילים וגון, קרון, חישבו על המכונית פולקסווגן, ויוותר אצלכם הקשר לכלי תחבורה, וגון, קרון. קומודו, נוח, קומודו. חישבו על קומודה, ארון נוחות או שידת נוחות, קומודו. ומואבו, חדש, מואבו. האם אתם זוכרים איך אומרים בלדינו יותר? מס. מס. חישבו על מס הכנסה, תמיד רוצים שנשלם יותר. אם כן, הקשיבו לדוד ולהסבר שלו על טבעה של הרכבת השנייה. Tiene vagones nuevos y más cómodos. Tiene vagones nuevos y más cómodos. מה יש לרכבת השנייה? יש לה קרונות חדשים ונוחים יותר. האם רינה מתרצה? Este es mejor. Este es mejor. כן. רינה מתרצה. כשרינה אומרת אסטה, למי היא מתכוונת? נכון, הרכבת. היא בעצם חושבת אסטה טרנס מיז'ור, ומשמיטה את המילה טרן. מה רינה רוצה לדעת עכשיו? רמז, היא תשתמש בפועל דורר, להימשך, במובן של משך זמן. דורר. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? המילה ויאז'ה, אל ויאז'ה, פירושה נסיעה. חישבו על הביטוי הצרפתי בון וויאז', נסיעה טובה. וויאז', ויאז'ה. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? רינה שואלת כמה זמן נמשכת הנסיעה. בתשובתו דוד משתמש בביטוי סרקה דה, קרוב ל, או בסביבות. סרקה דה. כמה זמן נמשכת הנסיעה לפי תשובתו של דוד? Cerca de una hora. Cerca de una hora. נכון, קרוב לשעה. פועל אחר שבו אפשר להשתמש כשרוצים לומר שמשהו או מישהו יוצאים לדרך הוא פרטיר. פרטיר. הפועל הזה מתנהג בדיוק כמו ביביר. מהשאלה של רינה ומתשובתו של דוד נסו להבין מה פירוש המילה אולטימו. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. אם כן, מה פירושה של המילה אולטימו? נכון, האחרון. רינה שואלת, מתי יוצאת הרכבת האחרונה? על פי תשובתו של דוד, מתי הרכבת האחרונה יוצאת? A las 23:40. A las 23:40. ב-23 ו-40. 23, דרך אחרת, לומר 11 בלילה. הקשיבו כעת לשיחה כשאתם מבינים אותה היטב. ¿A qué hora sale el primer tren de Haifa a Tel Aviv? A las 6 de la mañana. Es muy temprano. El segundo tren sale a las 7. Se dice que es mejor. Tiene vagones nuevos y más cómodos.
Este es Mijor. ¿Cuánto tiempo dura el viaje? Cerca de 1 hora. ¿Y cuándo parte el último tren? A las 23:40. עד כאן, ויני את שרמוס לשון, שיעור 15.